שלום לכולם, אנחנו בשיעור 18 של לימודי היוונית. הבה נראה מהם נושאי השיעור של היום. אם כן, היום אנחנו נעסוק א' במספר שימושים של האינפיניטיבוס, צורת מקור הפועל. לאחר מכן נדבר על הפעלים האימפרסונליים די וחרה, ולבסוף נעסוק מעט בתרגול של קריאה. אם כן, נתחיל בנושא הראשון, שהוא מספר שימושים של האינפיניטיבוס. כזכור, האינפיניטיבוס הוא צורה שמנית של הפועל. עד עתה אנחנו למדנו גם את האינפיניטיבוס פרייסנטיס, האינפיניטיבוס של גזע ההווה, ואת האינפיניטיבוס פוטורי, האינפיניטיבוס של גזע העתיד, שניהם בדיאטזה אקטיבום, פעיל. אם כן, האינפיניטיבוס לעתים משמש כמעין משלים של משמעות הפועל, בפרט כשאותו פועל מביע איזשהו רצון, בקשה, פקודה, בחירה וכיוצא באלה. למשל, במשפט אתלומן פאוגין, שפירושו אנו רוצים להימלט, יש לנו את הפועל הפיניטי אתלומן, אנו רוצים, ומשלים את המשמעות מקור הפועל, אינפיניטיבוס פרייסנטיס, פאוגין, להימלט או לברוח. ישנם פעלים שמצריכים מושא באקוסטיבוס, ואחריו אינפיניטיבוס משלים. במקרה הזה, האקוסטיבוס למעשה הוא הנושא של מבצע הפעולה, והפעולה מובעת על ידי האינפיניטיבוס. למשל, בדוגמה הבאה, כלאווי טוס סטרטיוטס מנין. הוא פוקד על החיילים להישאר. אז אנחנו רואים שיש את הפועל הפיניטי כלאווי, משמעותו הוא מצווה או הוא פוקד, גוף שלישי יחיד, פרייסנס אקטיבי אינדיקטיבי, ואז את המושא הישיר של הפועל. הוא מצווה את מי? הוא מצווה את החיילים. בעברית כמובן הפועל פוקד מצריך את מילת היחס על, ביוונית זה לא כך, הוא מצריך אקוסטיבוס, מושא ישיר רגיל. אז הוא מצווה את החיילים, ואז אינפיניטיבוס משלים, כלומר, את החיילים להישאר. והאינפיניטיבוס הוא למעשה הפעולה שמבוצעת על ידי האקוסטיבוס, על ידי טוס סטרטיוטס. אם כן, זה שימוש נוסף. אלמנט אחר בשימושי האינפיניטיבוס הוא מה שנקרא אינפיניטיבוס עם תווית היידוע, אינפיניטיבוס קום ארטיקולו, במונח הלטיני של השימוש הזה. זהו שימוש שהוא מאוד נפוץ ביוונית, והוא מדגיש באמת את תפקידו של מקור הפועל כשם עצם. אנחנו משתמשים לצורך העניין בתווית היידוע במין סתמי, בנאוטרום, בצורת הנאוטרום של הארטיקולוס, של תווית היידוע, הלא היא תו. ותווית היידוע הזאת חוברת למקור הפועל, וכך בעצם אנחנו מקבלים משמעות של שם פעולה. זה מזכיר קצת את מה שראינו קודם לכן בשיעורים קודמים, את שימושה של תווית היידוע עם שם תואר, ללא שם עצם לאחר מכן, וכך שם התואר למעשה קיבל משמעות של שם עצם, הוא עבר תהליך של העצמה. אז אותו דבר קורה עם מקור הפועל. כשאני לוקח את תווית היידוע תו ושם אחריה מקור פועל, אנחנו מקבלים אינפיניטיבוס קום ארטיקולו, שנותן לנו בעצם משמעות שמנית, משמעות של שם עצם. למשל, תו פאוגין, פעולת המנוסה,
זאת אומרת מנוסה. טו פמפיין, פעולת השליחה, שליחה. מה שיפה זה שהאינפיניטיבוס מתפקד כאן כשם עצם מופשט לכל דבר ועיקר, ואנחנו גם יכולים לפגוש אותו ביחסות השונות על ידי הטיית תווית היידוע. נאמר שבתפקיד הזה של מקור הפועל, תווית היידוע תמיד תימצא לפני האינפיניטיבוס, כאשר היחסה הנדרשת היא גניטיבוס או דטיבוס, או אם הביטוי תלוי במילת יחס כלשהי. כאשר מדובר ביחסות נומינטיבוס ואקוסטיבוס, עשוי להופיע מקור הפועל גם ללא תווית היידוע. אנחנו נראה את זה בדוגמאות הבאות. הנה כאן. הדוגמה הראשונה, לגי פריטו פיידאוין. הוא משוחח או הוא מדבר על אודות החינוך. הפועל פיידאו זה לחנך, מקור הפועל אינפיניטיבוס פרייסנטיס אקטיבי פיידאוין, טו פיידאוין זה חינוך, פעולת הקניית החינוך, טו פיידאוין. כאן נדרשת היחסה גניטיבוס משום שהיא נגררת אחרי מילת היחס פרי, במשמעות של על אודות. לכן הוא מדבר על החינוך, לגי פרי טו פיידאוין. כאן משמש הביטוי, כלומר משמש האינפיניטיבוס קום ארטיקולו כנושא המשפט. טו פיידאוין קלונסטין. החינוך הוא דבר יפה. ומשום שכאן הוא מתפקד ביחסת נומינטיבוס, אין הכרח לרשום גם את תווית היידוע טו. כלומר, אפשר להסתפק בפיידאוין קלונסטין. החינוך הוא דבר יפה. דוגמה נוספת שבה אין לנו את הבחירה בין להוסיף או לא להוסיף את תווית היידוע, משום שכאן היא מתחייבת. אין טו פריטון תיאון לגיין. בשיחה על אודות האלים. כאן האינפיניטיבוס קום ארטיקולו, אתם רואים טו לגיין, מצוי ביחסת דטיבוס, הנדרשת לאחר מילת היחס אין, ב. אז בשיחה טו לגיין פריטון תיאון על אודות האלים. שימו לב למיקום של הביטוי הזה עם מילת היחס בין הארטיקולוס לבין האינפיניטיבוס. זה מראה לנו את הגמישות הרבה בסדר המילים בביטוי היווני. ועדיין עלינו לזכור שמדובר פה באינפיניטיבוס קום ארטיקולו. אין טו לגיין, פרי טון תיאון. שימוש נוסף של האינפיניטיבוס הוא עם ביטויים ופעלים אימפרסונליים. אנחנו כבר פגשנו את הפועל האימפרסונלי אקססטי, אפשר, כן? וראינו שגם הוא יכול להיות בלוויית אינפיניטיבוס. אם כן, לעתים האינפיניטיבוס משמש כנושא של ביטוי אימפרסונלי. ביטוי שכזה מורכב לרוב משם תואר במין סתמי, ואחריו אוגד. האוגד כמובן יהיה צורה של הפועל אימי. אבל, כשם שכבר ראינו לא אחת, נוטים להשמיט את האוגד. אנחנו נראה כמה דוגמאות. למשל, אגתון אסתי פרטיין קלה. טוב הוא לעשות דברים יפים או מעשים יפים. הביטוי האימפרסונלי כאן הוא אגתונסטי. אגתון, שם התואר אגתוס ביחסת נומינטיבוס, מין ניטרלי, מין סתמי, נאוטרום. לאחר מכן הקופולה, האוגד, שהוא הפועל אימי בגוף שלישי יחיד, אגתונסטי, ואז נושא המשפט, כן, מה טוב,
לעשות מעשים יפים. אינפיניטיבוס, פרטיין, שיש לו גם מושא ישיר, קלה, מעשים יפים. למעשה זה שם התואר קלוס ביחסת אקוסטיבוס, מין ניטרלי, מספר רבים. קלונסטי, פרטיין, קלה. אם נסתכל בדוגמה הבאה, נראה שהאוגד הושמט. דיקאיון גרפיין טוס נומוס. צודק הוא לכתוב את החוקים. או בניסוח קצת יותר יפה בעברית, כתיבת החוקים הינה מעשה צודק. שהרי גרפיין טוס נומוס, לכתוב את החוקים, זה בעצם ביטוי שמני, האינפיניטיבוס הוא צורה שמנית של הפועל, ולכן אנחנו יכולים להמיר את זה בעברית בשם עצם, כתיבה. גרפיין טוס נומוס, לכתוב את החוקים, או כתיבת החוקים. דיקאיון, הינה מעשה צודק. אתם שמים לב שהשמטנו כאן את האוגד, את האסטי. יכולנו גם לומר, דיקאיון אסטי, גרפיין טוס נומוס. אבל ביוונית נהוג או שכיח להשמיט את הקופולה, את האוגד. נזכיר שוב שפועל אימפרסונלי הוא פועל שנוטה בדרך כלל רק בגוף שלישי יחיד, כשם שאמרנו קודם, הפועל אקססטי שאותו כבר פגשנו בשיעור ה-16. ביוונית פועל כזה מלווה באינפיניטיבוס. למשל, די פרטיין אגתה. צריך לעשות מעשים טובים. די זה פועל אימפרסונלי שמשמעותו יש צורך או יש צורך לעשות מעשים טובים, צריך לעשות מעשים טובים. אנחנו גם נרחיב עוד מעט על הפועל הזה די, ונראה בדיוק את משמעותו. אוק אקססטי למבניין טוס היפוס. אי אפשר אוק אקססטי עם אינפיניטיבוס משלים, למבניין, לקחת, טוס היפוס, את הסוסים. הנושא של הפעולה המובעת על ידי האינפיניטיבוס נכתב בדרך כלל באקוסטיבוס. נראה את הדוגמה הבאה. חרי טוס סטרטיוטס פיסטאו אין טו סטרטגו. על החיילים לבטוח במפקדם. כאן אנחנו רואים את הביטוי האימפרסונלי חרי, שגם עליו אנחנו נרחיב את הדיבור עוד מעט. פירושו גם יש צורך, יש חובה אפילו, כן? אז יש צורך, ואז אינפיניטיבוס שהחיילים, טוס סטרטיוטס, יבטחו במפקדם. כדי להעביר בעברית גם את הצורה האינפיניטיבית, כלומר להשתמש בעברית גם באינפיניטיבוס במקור הפועל, אני מתרגם את זה כעל החיילים, כן? הביטוי העברי על החיילים מעביר את עניין הצורך. אז על החיילים לבטוח במפקדם. שימו לב שהנושא של מקור הפועל של פיסטאוין הוא סטרטיוטס, טוס סטרטיוטס באקוסטיבוס, שמתחייב מן הפועל האימפרסונלי חרי. דבר נוסף, בתרגום לעברית אנחנו הוספנו את כינוי הקניין, כלומר שייכות, שייכנו את המפקד לחיילים, על החיילים לבטוח במפקדם. אם נתרגם מילולית, הרי שכתוב פה על החיילים לבטוח במפקד. אבל בתרגום אנחנו יכולים להכניס את כינוי הקניין, אפילו שהוא אינו מובע ישירות ביוונית. ביוונית לא נהוג בדרך כלל להביע באופן מפורש את הקניין. נניח פיסטאוין טו סטרטגו אוטון שלהם. לא נהוג לעשות זאת, אלא לשם הדגשה יתרה. בתרגום העברי, אם יש צורך בכך, אפשר וגם יפה להכניס את כינוי הקניין למשפט המתורגם. הפועל האימפרסונלי לא תמיד מצריך רק אקוזטיבוס. לפעמים הוא מצריך מקור פועל בלוויית
דטיבוס ואף גנטיבוס. לכן, המבנה המתאים לכל פועל אימפרסונלי, צריך ללמוד אותו, יש לשנן אותו. אנחנו נרחיב על זה ממש בהקדם. ראינו למשל שהפועל אקססטי עשוי להצריך דטיבוס. לכן, אקססטי טו סטרטיוטה לייפיין. אפשר לחייל לעזוב. אקססטי טו סטרטיוטה לייפיין. סטרטיוטה נמצא ביחסת דטיבוס. שימו לב גם שבתרגום לעברית לא תמיד ניתן וגם לא תמיד רצוי לפרש את הביטוי האימפרסונלי באופן מילולי. לכן את מה שתרגמנו קודם כאפשר לחייל לעזוב, אקססטי טו סטרטיוטה לייפיין, אנחנו גם יכולים לתרגם בעברית כהחייל יכול לעזוב. זה לא שומר על נאמנות לפועל האימפרסונלי, כי אנחנו הופכים את זה כאן לפרסונלי. החייל יכול לעזוב, אבל נכון יותר לתרגם כך בעברית. שוב, די טוס סטרטיוטס, פיסטאו ויין טו סטרטגו. כבר ראינו את המשפט הזה קודם, אז במקום לתרגם יש צורך שהחיילים יבטחו במפקדם, אפשר לומר, החיילים צריכים לבטוח במפקדם. וכאן אני מביא את ההסבר שפירשתי אותו קודם לעניין של כינוי הקניין, שאת טו סטרטגו תרגמנו עם כינוי קניין במפקדם ולא רק במפקד. הסיבה היא שביוונית כינוי הקניין אינו מובע מפורשות בדרך כלל, אלא הוא פשוט משתמע מתווית היידוע עצמה. ולכן, בתרגום, אנחנו צריכים לשקול אם להוסיף את כינוי הקניין, משום שהוא משתמע מההקשר הכללי, או שאפשר גם להשמיט אותו ולתרגם ללא כינוי הקניין. הנושא של האינפיניטיבוס. אם כן, הנושא של האינפיניטיבוס נכתב בדרך כלל באקוסטיבוס, כבר ראינו את הדבר הזה. נאמר כאן בסוגריים שאם מדובר באותו נושא של הפועל הפיניטי במשפט, אז נושא האינפיניטיבוס יופיע דווקא בנומינטיבוס, אבל בכך אנחנו נדון בהמשך כשנתחיל לדבר על דיבור עקיף. למשל, דיקאיון טוס דיקסטס גרפיין טוס נומוס. צודק הוא, או מן הצדק, שהשופטים, כאן באקוסטיבוס, שנגרר מתוך הביטוי האימפרסונלי דיקאיון, משתמע דיקאיון אסטי, כן? דיקאיון טוס דיקסטס, גרפיין טוס נומוס. צודק הוא שבעברית אני חייב ליצור פה למעשה פסוקית, אבל ביוונית אין לנו פסוקית, כי אם אקוסטיבוס, שהוא מושא ישיר, כן? דיקאיון טוס דיקסטס, גרפיין טוס נומוס, שהשופטים יכתבו את החוקים. מן הצדק שהשופטים כותבים את החוקים. זה תרגום ממש מילולי, שהרי האקוסטיבוס הזה נגרר מן הביטוי האימפרסונלי דיקאיון אסטי. כן, הוא בעצם הנושא של הביטוי האימפרסונלי. דיאטו טוס אגתוס אנתרופוס ארכיין. מפני שהאנשים הטובים שולטים. יש לנו כאן ביטוי, כל הביטוי הזה, כן, תלוי במילת היחס דיה, משום ש. ואז יש לנו פה אינפיניטיבוס קום ארטיקולו, דיה טו ארכיין, על שום השליטה. מי מבצע את השליטה הזאת? האנשים הטובים. ומשום שהאנשים הטובים הם הנושא של האינפיניטיבוס של ארכיין, אז זה נכתב ביחסת אקוסטיבוס. דיה טו טוס אגתוס אנתרופוס ארכיין.
מפני שהאנשים הטובים שולטים, או על שום שלטונם של האנשים הטובים. שימו לב שכדי לשלול את האינפיניטיבוס, אנחנו משתמשים במילת השלילה מה, לגבי כל שימושי האינפיניטיבוס שהוזכרו עד עתה. למשל, פרפי, זה עוד פועל אימפרסונלי, מן הראוי, פרפי טון אנתרופון מעיני קקון. מן הראוי לאדם לא להיות מעיני קקון. אם כן, מילת השלילה עם האינפיניטיבוס היא מה, ולא המילה הוא. כלומר, מילת השלילה שהכרנו עד עתה. המילה לשלילת האינפיניטיבוס, בשימושים שהזכרנו עד עתה, היא מה. כעת נדבר על שני הפעלים האימפרסונליים שכבר ראינו. נתחיל בפועל האימפרסונלי די. אז כשאנחנו נפגוש את הפועל הזה במילון, יימסר לנו עליו המידע הבא בצורת הקיצור, אימפרס, כלומר אימפרסונלה, ורבום אימפרסונלה, פועל אימפרסונלה, קום אקוסטיבו פרסונאי או ראי את אינפיניטיבו. כלומר, זה ביטוי לטיני. תכף נראה מה הוא אומר. הפירוש של די הוא יש צורך ש. כפי שאמרתי, האמור בסוגריים מציין את טיבו של הפועל, כלומר אימפרסונלי, וכן את המבנה שהוא מצריך, כלומר, קום אקוסטיבו פרסונאי או ראי את אינפיניטיבו, עם אקוסטיבוס של הגוף או הדבר ומקור הפועל. כפי שאמרתי, הדברים מופיעים בקיצורם הלטיני המקובל, והוא אף הנהוג במילון. אותו מילון אמצעי של לידל אנד סקוט, שראינו אותו באחד השיעורים הקודמים. פועל אימפרסונלי נוסף הוא הפועל חרה, מן ההכרח ש, או יש צורך ש, גם הוא פועל אימפרסונלי, קום אקוסטיבו פרסונאי את אינפיניטיבו. המילה חרה במקורה הייתה דווקא שם עצם, ויחד עם אוגד, כלומר עם אסתי, שימשה כביטוי אימפרסונלי. עם השמטת האוגד נתקבלה המילה כפועל בזכות עצמו. לכן האינפיניטיבוס פרייסנטיס של חרה הוא אפוא חרנאי, כלומר קיבוץ של חרה עם מקור הפועל עיני, המקור של אימי. כעת אנחנו נתרגל קריאה של מספר משפטים ונתרגם אותם. המשפט הראשון, די פרין תה פרוסתן אין מנמי קקה. רוצה לומר, אין צורך די פרין לשאת את מה? את הדברים הרעים, תה קקה, פרוסתן, זה תואר הפועל שאומר של פעם, של קדם, אין מנמה בזיכרון. כלומר, אין צורך לשאת את הרעות הישנות בזיכרון. אין צורך לזכור את רעות העבר. נומידזוסי הוי אנתרופוי, קלון עיני, אגתוס פילוס אכין. אם כן, יש לנו כאן משפט די מורכב. נפתח בפועל, חושבים או סבורים, נומידזוסין. מי סבורים? יש לנו כאן נומינטיבוס, הוי אנתרופוי. כלומר שהוי אנתרופוי הוא הנושא של נומידזוסין. בני האדם סבורים, שמה, קלון עיני, שזה טוב או שזה יפה, אגתוס פילוס אכין, להיות בעל חברים טובים. משפט הבא, הוי דיקסטאי, טון נאוטן כלאוסי, אין טייס אתנאיס מנין. השופטים, הוי דיקסטאי, מצווים כלאוסי. את מי? טון נאוטן, את המלאך
אין טייס אתנאיס מנין, להישאר באתונה. משפט רביעי, אוק אסתי פויטס, עלה קריטס טון פויטון. רוצה לומר, הוא אינו משורר, אוק אסתי פויטס, אלא שופט של משוררים. עלה קריטס טון פויטון. ולבסוף, הו מן סוקרטס אולגי, קאי ספוס פרדזי, תן אלתיאן טויס אנתרופויס. הוי דאוק אקואוסין. אם כן, סוקרטס מדבר היטב, ומראה פרדזי, מראה בבירור, ספוס, תן אלתיאן את האמת, טויס אנתרופויס, לבני האדם. הוי דאוק אקואוסין, אבל הם אינם מקשיבים. אנחנו יכולים להוסיף לא. שימו לב לשימוש האידיומטי בתווית היידוע כאן. הוי מתייחס לטויס אנתרופויס, שהוזכרו בסופו של החלק הראשון של המשפט. כלומר, תווית היידוע כאן מתפקדת למעשה ככינוי גוף, גוף שלישי רבים. סוקרטס מדבר יפה ומראה בבירור את האמת לבני האדם, אולם הם, הוי, כלומר בני האדם, אוק אקואוסין, אינם מאזינים לו, אינם מקשיבים לו. אם כן, בשיעור היום ראינו את שימושי האינפיניטיבוס, דיברנו על פעלים אימפרסונליים, כגון די וכרי, ולבסוף תרגלנו קריאה של מספר משפטים. עד כאן להפעם.